כדרך שבא לראות, כך בא לראות. אנחנו באים לבקש את השם, והשם מבקש אותנו לא פחות ממה שאנחנו מבקשים אותו. הקדוש ברוך הוא משתוקק, כתוב, והיו עיניי וליבי שם כל הימים. הקדוש ברוך הוא פה מסתכל על המקום כל הזמן, מתי יגיעו הבנים שלי? מתי יגיעו האהובים שלי? מתי כבר יבואו לשמח אותי בבית שלי? בבת עיני. אז עכשיו אתם פה, כולנו יחד, זוכים להשיב את השמחה לשכינה. כן, מי שזוכר איך השכינה בוכה לרבי יוסף קארו, שהתגלתה אליו, אנחנו עכשיו סופרים לקראת חג השבועות, הוא זכה לגילוי מגיד, והשכינה עומד, באמת, אם הייתם יודעים את הצער הגדול שאני נמצאת בו, לא הייתם מעלים שחוק על פיכם. כך אומרת לו השכינה, ואז אומרת להם, קומו, תעלו לארץ ישראל, קומו, לא כל העיתים שוות. יש הזדמנות, תעשו מעשה. כך אומרת להם השכינה הקדושה. ועכשיו אתם זוכים לשמוע עוד פעם את התגלות השכינה שקורית בליבות ישראל. קומו, קומו, תעשו מעשה, תעלו להר המוריה, תפקדו את מקום השכינה. השכינה מחכה לכם, הקדוש ברוך הוא רוצה בכם. אז אנחנו עכשיו זוכים פה להתהלך לפני השם בארצות החיים, להיכנס להר המוריה בקדושה, בטהרה, ציבור גדול,